שוב אנחנו נפגשים במקום הקדוש הזה, כאן בבית כנסת תפארת ירושלים, לעדת היזדים בשכונת הבוחרים, ואנחנו יום אחד לפני חג יום כיפור. האמת שזה חג, זה גם ימים נוראים, זה פחד ואימה, אבל עדיין יש לזה מעלה גדולה, כי אנחנו שמחים ביום הזה, כמו שרבן שמעון בן גמליאל אומר במסכת תענית ובבא בתרא, לא היו ימים טובים לעם ישראל כמו יום הכיפורים. אז יום הכיפורים זה יום חג שלנו, יום שמחה שלנו, שמתחפרים לנו העוונות. והיום אנחנו רוצים לדון בסוגיה מעניינת שדנתי בה בעבר, אבל כמו שאני אומר תמיד, אין בית מדרש בלא חידוש בכל יום, כך אומר הירושלמי במסכת חגיגה. וזה מבחנו של בית מדרש, אם יש בו חידושים, סימן שהבית מדרש עומד במבחן. תמיד כשאתה נכנס לבית מדרש, אתה צריך להתחדש בסברות, ברעיונות, בהלכות, בדברים שלא הכרת ולא ידעת עד היום, ומעכשיו אתה מתחדש בהם, אז זה נקרא בית מדרש בשבילך, שם המקום שלך, תיטע את עצמך שם. אז ביום הכיפורים, אחד הדברים המבהילים והמפחידים ביותר שיכולים לקרות לבן אדם ביום כיפור, זה פשוט לראות קרי ביום הכיפורים. וכשבן אדם רואה קרי ביום הכיפורים, חז"ל אומרים על זה דברים חמורים, ויש על זה מחלוקת בגמרא ביומא פ"ח עמוד א'. היום אנחנו נדבר בסוגיה הזאת של רואה קרי ביום הכיפורים, וכתבתי עליה כבר תשובה בשו"ת מרכבות תרגמן בחלק ב'. האמת שניסחתי את השאלה שמה בחרוזים, וכיוון שמאוד מתק לי, אני אקרא לכם את השאלה שכתבתי שמה בשו"ת בחלק ב'. קולני ובכי תמרורים נשמע אליי עד למרומים, מאחד שראה קרי ביום הכיפורים, ועל זה דווה ליבו ובוכה במסתרים. ואתה אמר אלך אל המורים, שיצאו לעזרת השם בגיבורים, וביקש ממני אות לרחמים, אולי ימצא לו כמה תיקונים. עוד שואל בכל תחנונים, אם יורשה לטבול בעצם יום הכיפורים, כי צערו רב עד השחקים, מבקש בבקשה אותו להחכים. אז רבותיי, עד כאן השאלה. בסוגיה של אם מותר לטבול ביום כיפור עצמו, כיוון שחז"ל אסרו עלינו חמישה עינויים ואחד מהם זה רחיצה, הרבה מהראשונים מתירים לטבול ביום הכיפורים עצמו, כשהוא טובל את עצמו לקרי. זה לא רחיצה של תענוג, זה רחיצה של טהרה. מהאחרונים חלקו עליהם, כמובן לא חולקים על ראשונים, אבל קצת הסתייגו מזה, ואני לא מאמין שיהיה לנו היום זמן בכלל להתעסק בסוגיה של טבילה בעצם היום הזה, אבל מי שירצה, השו"ת נמצא ומונח לפניכם, ובחלק ב' בסימן ט"ו כתבתי שם תשובה ארוכה, ושם בחלק השני של התשובה הערכנו האם אפשר או אי אפשר לטבול בעיצומו של יום, ביום הכיפורים, כי כאן יש מקום לפלפל, הבאתי ירושלמי מעניין, ויש הרבה סברות מעניינות בסוגיה הזאת, אבל אין לנו זמן. אז מה שכן אנחנו נתעסק היום זה בעצם הדבר שאדם רואה חס ושלום קרי ביום כיפור, מה זה אומר עליו. אז הגמרא כבר מדברת, סוף מסכת יומא בדף האחרון, פ"ח עמוד א', תני תני קמא דרב נחמן, הרואה קרי ביום הכיפורים עוונותיו סדורים. והגמרא לא מבינה מה הוא אמר. רואה קרי ביום הכיפורים עוונותיו סדורים? מהי סדורים? שואלת הגמרא. מתרצת הגמרא, סדורים להימחל. רש"י כותב, סימן טוב הוא לו שראה קרי ביום כיפור, שנאמר יראה זרע, אם הוא ראה זרע, יאריך ימים. יראה זרע יאריך ימים. ככה סובר תנא קמא שזה סימן טוב. באמת זה עצום ביותר להבין איך יכול להיות שיתנו לך סימן טוב בדבר שהוא שיא הטומאה, בדבר שהוא פוגם במחצב העולמות, במחצב הנשמות, בורא מסתינים, בורא מקטרגים. איך אפשר להבין בכלל את תנא קמא שהוא מביא לך, שמביאים לך מהשמיים סימן דון בסוגיה הזאת, להבין איך אפשר לתת סימנים טובים בדבר שהוא תכלית הטומאה. תנא דבי רבי ישמעאל, אז רבי ישמעאל חולק עליו, כנראה שגם לא היה קשה מהקושייה שאני תמתי, איך אפשר לראות דבר טוב בשיא הטומאה. הרואה קרי ביום הכיפורים ידאג כל השנה כולה, כל השנה כולה, רש"י, שמא לא קיבלו תעניתו, והשביעו במה שבידם להשביעו, כעבד המוזה כוס לרבו ושופך לו קיטון על פניו. זאת אומרת ש... יש לנו חמישה עינויים ביום הכיפורים. אחד מהם אני יודע מה, אכילה, שתייה, רחיצת הסנדל, שיחה ותשמיש המיטה, כן? אז עכשיו רוצים להראות לו, לא רוצים את התענית שלך. אתה היית כזה לא בסדר השנה, לא רוצים. אז מה נעשה? שאתה תתעורר בבוקר ואתה הבטן שלך מלאה באוכל? מה תעשה? שתתעורר בבוקר פתאום הנעליים עליך? אז מחפשים אחד מהחמישה האלה שהוא רק דוגמה ורמז שלא רוצים,
אז איך אנחנו נסביע אותו? תשמיש המיטה. תשמיש המיטה זה הדבר היחיד שבשמיים יכולים כן להראות שלא רוצים אותך. אז הוא קם בבוקר והסביעו במה שבידם להסביעו, היינו בתשמיש המיטה, ואתה תבין כבר ממילא שכל הארבעה גם לא רוצים ממך. רק הם, מה שהיה אפשר במסגרת המציאות, הם הראו לו כרבו ששופך לו כיתון על פניו. היינו לא רוצים. מעניין המושג הזה כיתון על פניו, כי כאן מדובר על שופך לו וכיתון, והמושגים מאוד מאוד מעניינים, וזה בדיוק ידעו, ידע רשי איך להכניס את זה פה, שיבץ את זה יפה. ואם עלתה לו שנה, אומרת הגמרא, מובטח לו שהוא בן עולם הבא. תראה מהקצה לקצה. רשי כותב, אם לא מת אותה שנה, אם לא מת, מובטח לו שמעשים טובים יש בידו שהגנו עליו ובן עולם הבא הוא. עד כאן רשי. רבותיי, אז זה היה לנו מחלוקת תנא קמא ורבי ישמעאל. תנא קמא סובר שזה סימן טוב, יראה זרע יאריך ימים. רבי ישמעאל סובר שידאג כל השנה כולה. כנראה שזה לא סימן טוב, למה שיתנו לך לדאוג כל השנה כולה מפני הפורענות. אבל אם עברה שנה ואתה עוד חי, מובטח לו שהוא בן עולם הבא. זה פשט הגמרא, זה פשט הדברים. עכשיו, מה שמעניין שרשי כותב, הרואה קרב ביום הכיפורים ולא במתכוון. למה היה ואמינה שמישהו התכוון? אני לא מבין, מה רואה קרי ביום הכיפורים? מה הוא הולך לשם יחוד קודש הבריך ובשכינתה? הוא עושה לפני שהוא הולך לישון, אני מתכוון שלא לראות? מה זה רשי שלא במתכוון? דומה לזה ארן שם, בדף ואב מדפי עריף, כותב ארן, הרואה קרי ביום הכיפורים שלא מדעתו. איך אפשר שיראה קרי ביום הכיפורים לדעתו? הוא יושן, אין דעת. כשאתה יושן מוכין מסתלקים. גם שלא במתכוון, אין כוונה. אדם ישן הוא, אין לו כוונות. קושיה. אז בטח לא הכוונה שהוא מקשה את עצמו לדעת, כי זה ודאי איסור, בוודאי איסור גמור, ובטח אין כאן סימן שיהיו אבונותיו סדורים להימחל, הרי אנחנו מדברים לפי תנא קמא, קושיה עצומה. אז אולי צריך לומר, במי שמערער ביום ולא בא לידי תומה בלילה. הגמרא אומרת בכתובות דף מ"ו, עבודה זרה בדף כ' עמוד ב', ונשמרת מכל דבר רע. תדעו לכם, כל מה שבן אדם עובר עבירות, אפילו הכי קטנות, בלשון, בעיניים, באוזניים, במחשבה אפילו, כל מה שהוא עובר, לסטרא אחרא יש בו אחיזה. נגמר. שידע את זה, זה ברור ופשוט. מיד תופסים אותו הסטרא אחרא, אחר כך יכולים לטמא אותו, יכולים לקטרג עליו, כל עבירות שבן אדם יעבור, לקליפה יש לה אחיזה בו. לכן אמר, נשמרת מכל דבר רע, מכל, הכל להטוי מי, כמו בחגיגה בית עמוד א', הכל הזה מה בא לרבות? לרבות שיזהר אדם שלא יערער ביום ויבוא לידי טומאה בלילה. והסוד של הדבר הזה יתבהר כמובן בזוהר, פיקודי רש סמך ד' וזוהר קדושים פי ד' עמוד א', אבל איחרתי לשיעור היום ולכן לא יהיה לי זמן להיכנס לזוהר. אבל כנראה שזה לא מתכוון ולא מדעתו שכותבים רשי וארן. לא מתכוון ולא מדעתו. הוא התכוון לשמור על העיניים, הוא לא התכוון להסתכל על פריצות. וזה מה שאומרים חז"ל, פרצה קוראת לגנב. פרצה, כשאתה רואה פריצות, יושן בלילה ויבוא הגנב, הוא סמך מן ויגדום ממנו את הטיפות. וזה פרצה קוראת לגנב. ואדם מועד לעולם, בין ער בין ישן, בבא קמא. וזה תחילתו ברצון, סופו באונס, שהוא חייב, לפי השולחן ערוך בחושן משפט. כאן היה תחילתו ברצון, הוא הסתכל על בחורות. וסופו באונס, הוא ישן ונאנס ויצא ממנו הקרי באונסו, ובכל זאת הוא חייב, לפי השולחן ערוך. ואדם מועד לעולם, גם אם הוא ישן. אם הוא ישן, והוא ישן ליד הגרטל, ותוך כדי הוא התמתח ושבר את הגרטל, הוא אשם. כי הוא מועד לעולם, והוא יכול להגיד, אבל אני לא התכוונתי לשבור, אבל למה ישנת ליד הגרטל? מי אמר לך? אז גם שזה בא לו באונס בסוף השבר של הגרטל, אבל זה היה באשמתו, כי הוא ישן. גם כאן, אם הוא ראה פריצות בחוץ, הלך לישון, ובסופו שגופו שפך לו כידו על הפניו, בהכרח שהוא חייב, ואולי זה הכוונה שרשי מתכוון שלא במתכוון. אבל אם הוא באמת ראה פריצות, וראה קרי ביום כיפור, אין כאן רמז. הרי אין אדם חולם, אלא משהו מערער ביום, לא? אז רמז ודאי אין כאן. לא לטובה, שאם ישלים שנתו הוא בן עולם הבא, ולא לרעה, שידעה כל השנה כולה. כי הוא הביא את זה על עצמו. זה לא רמז. אנחנו מחפשים סטריליות, נקיות. שהקדוש ברוך הוא ידבר עם בן אדם עד כדי כך, דרך החלומות או דרך האותות והרמזים והמופתים, צריך להיות אדם עם מדרגה. אז אם אתה, אם אדם ראה פריצות ואחר כך ראה קרי בלילה ביום כיפור,
אז אין כאן רמז, לא נתנו לך רמז מהשמיים. אתה לא היית נקי מספיק, אז מחוסר הנקיות הוא ראה את הקרי, אז ודאי אין כאן רמז שהוא בן עולם הבא, או שהוא ידאג, הוא לא צריך לדאוג. הוא צריך לדאוג מה אתה רואה פריצות שהופך לך הגוף קיטון כשאתה ישן, על זה אתה צריך לדאוג, אבל לא לדאוג כל השנה כולה מעצם הרעיון שמה לא ישלים שנתו באותה שנה. מי הביא את הסברה הזאת? רבנו אפרים, היה מרבותינו הראשונים בהלכות יום הכיפורים בספר האשכול מביא אותו בדף קוף מבית תני הרואה, תני דבר רבי ישמעאל הרואה קרי ביום כיפורים עוונותיו סדורים והוא דווקא אם לא ערער, אבל אם ערער ברור שאין כאן שום רמז. מרן החידה עליו השלום יש לו ספר מדהים שהוא הודפס עוד בחייו, וכל אשכנזים גם לומדים את הספר הזה. בכלל, אשכנזים זה מעניין שהם תפסו את מרן החידה בתור אחד מהרבנים של האשכנזים. לא משנה שהוא אזולאי ולא אזולבסקי, אבל תפסו אותו. אתם תראו גם בסוכות, הבא עלינו לטובה, יש להם את הפלקט הזה של כל הרבנים האשכנזים, ובין כל האשכנזים, זבסקי, דובסקי, רבסקי, פתאום אתה רואה אזולאי. אתה רואה את מרן החידה. אז התארחתי פעם אצל ראש ישיבה של חיים ברלין בניו יורק, ושאלתי אותו, מה אזולאי עושה פה בין הזה? אז הוא אמר, זה שלנו. אמרתי לו, לא, זה שלנו. אז התחלנו לריב של מי הרב חידה. כנראה שהרב חידה הוא של כל עם ישראל, וזכה מרן, זכה מרן החידה, ולומדים את הספרים שלו כמובן בכל הישיבות, גם של אשכנזים, בירקי יוסף. בבירקי יוסף, סימן תף רשת, תף רש תת וב, זה הסימן שלנו היום, ובסעיף קטן ב' הוא מביא את הקורבן נתנאל. עכשיו לא יודע למה, ראיתי קצת פדיחות לאחרונים שכתבו שהקורבן נתנאל הוא מהראשונים, וזה טעות. קורבן התמזל מזלו והוא נכנס להיות מתחת לראש בסוף הגמרא יחד עם הריף והראש והרן והרעבד והרמב"ן בספר המלחמות. אז הרבה לומדים סוברים שהקורבן נתנאל, בגלל שהוא עם כל האחרונים, גם הוא אחרון שמה. ואז כתבו דברים הפדיחות, אני לא אגיד לכם, פדיחות גדולות, וסמכו על הקורבן נתנאל כאילו הוא ראשון. הוא חי בסך הכל לפני 250 שנה. הוא היה צאצא של המעריו המפורסם, רבי יעקב וויל. הוא קראו אותו רבי נתנאל וויל, 250 שנה בסך הכל. נו, אז הוא היה הרב הראשי של פראג, והיה חכם גדול. בכל מקרה, הרב חידה מביא את הקורבן נתנאל יומה פיחת, שמי שישלים שנתו, הוא מביא לו קודם כל תיקון, מה צריך לעשות למי שראה קרי ביום הכיפורים, ומביא לו הודעה וברכה שהוא קורא אותה קבל עם ועדה, אם והיה והוא ישלים את שנתו. מעניין. אז טעם הראשון, ואנחנו מנסים להוציא את ההלכה הזאת כדי לא לפחד ממנה יותר מדי, והיה לי שאלות כאלה, הלכה למעשה, אני לא כותב דברים, לא למעשה, ושאלו אותי כמה פעמים שהם ראו קרי ביום הכיפורים. אז דבר ראשון שאלתי אותו, ערערת? אז הוא אמר, לא ערערתי, והוא שומר את העיניים שלו בתכלית. שו"ת מרכבות הרגמן בחלק ח', מחילה, בחלק ז', כתבתי שם תשובה בסימן י"ב בחלק ז', ושם כתבתי תשובה מעניינת מאוד באחד שהעיד, צעיר אחד שהעיד לפניי שהוא שומר את העיניים בקנאות, בקנאות, ולא מסתכל איפה שלא צריך להסתכל, בחלק ז' באבן העזר. ושם הוא כתב, ובכל זאת הוא רואה קרי כל הזמן, וזו שאלה איך יכול להיות, הרי הוא שומר את העיניים שלו. אז תכף אנחנו נראה שאנחנו בודקים את הזב בעוד כל מיני דרכים. אבל שם עשיתי חידוש גדול וכתבתי שם ייחודים. לא יודע למי יש את השוט הזה, חלק זין שלי יוכל לפתוח בסוף הסימן שם. יראה שכתבתי לו ייחודים, שהבאתי שתי ייחודים משאר הכוונות. הבאתי עוד כמה סגולות טובות מרבנו הארי, הכל מרבנו הארי. הוא הארי שבחבורה על פיו יישק דבר. ואולי אפשר לעשות את זה גם בערב יום כיפור כדי לא לראות קרי. אבל הדבר הראשון, לפני שאנחנו עושים ייחודים, קודם כל שלא תסתכל על בחורות ותעשה לייחודים. איפה, מה המדרגה? בכלל לא שייך. אז מה? קודם כל צריך אדם להיות נקי וסטרילי לחלוטין. אנחנו מפחדים מהעניין הזה של רואה קרי ביום הכיפורים. ולכן אנחנו מנסים להוציא את ההלכה הזאת שזה יהיה, תשמע, זה רק באופן כזה, כמו שאיך אמרו חז"ל, לא היה כל כך מסתדר להם שגשמים שיורדים בחג, שהופך לו רבו קיטון על פניו, זה לא מסתדר עם שמחת החג. אז מה אמרו? זה רק אם זה לא שנה מעוברת, אבל אם זה שנה מעוברת אין כאן סימן. וזה רק באופן שאני יודע מה, שלא ירדו גשמים לפני החג, אבל אם ירדו לפני החג אין סימן. וזה רק ביום הראשון, וזה רק שאתה צריך לעשות את הקידוש, וזה רק אם כל החידושים נאסוף אותם ביחד יצא, שרק כשהשמיים נקיים מעננים,
ושמש קופחת על ראשו ויורד גשם, אז זה סימן כללה. חוץ מזה, זה לא סימן כללה בפרט, בכלל. אז גם כאן, אתם תראו שבמהלך השיעור אנחנו נציין כל מיני סברות למיניהם, והסברות יהיו כל כך רבות, עד שיראה קרי ביום כיפור עם סימן רע, זה לכאורה צריך להיות מאוד מציאות רחוקה. קודם כל, שאלה שלא יראה. שלא יביט על איפה שלא צריך להסתכל, עיניים שלו, שישמור את העיניים שלו, חטא עמוד א' סרטה, רמה רבה גמירי אין יצר רב, שולט אלא במה שאין עברות. טעם שני, אם הוא מפחד לא לראות קרי, זה גם לא סימן. מה? הוא מפחד שלא לראות, זה גם לא סימן. תראו איזה ראייה נפלאה יש לי לזה. ברכות סמך עמוד א', אומרת הגמרא, יהודה בר נתן, אבא שקיל ואזיל בטרי דרב עם נונה. את ענך בר נתן. נהנח, איך חיים קשים, לקוח. אמר לרב עם נונה, יסורים באו, ההוא גברי להטוי הנפשה? מה, אתה רוצה להביא על עצמך צרות? אמר לו, כן? מה, מאיפה כתוב שמי שמפחד בא עליו הצרות ממה שהוא פחד? אמר לו, כתיב, כי פחד פחדתי ויעתני ואשר יגורתי יבוא לי. אם אדם מפחד ממשהו, אז מעצם זה שהוא מפחד זה יבוא לו. אתה לא יכול לפחד, אתה צריך לפחד מהבורא ברוך הוא, ואם אתה מפחד ממישהו זולתו, אז הקדוש ברוך הוא אומר, אז תפחד. אתה לא מפחד ממני, אתה מפחד ממנו, אז תפחד ממנו. ואז בא לו הצרות. באופן זה שהוא מפחד מלראות קרי ביום כיפור, גם בזה אין סימן רע, כי הוא ערער על זה. אז הוא פחד שמה נראה, פחד, וזה בדיוק מה שבא לו. דומה למה שאמרנו בשולחן ערוך בסימן רש פי ח' ביום שבת, לעניין אדם שהוא הביא שם המרן את כל החלומות הרעים בשבת, אחד מהם שאני יודע מה רואה ספר תורה נשרף, ויש מי שאומר רואה את עצמו ביום כיפור, גם כן צריך לעשות תענית, ויש מי שאומר דווקא ביום כיפור בשעת נעילה, ויש מי שאומר רואה את השיניים שלו נופלות, או קירות ביתו נופלים, או רואה את עצמו מתחתן שוב פעם, בכל החלומות האלה מתעורר וקם ומתענה ואפילו בשבת. כך אומרת הגמרא, ברכות י' ב', שבת י' א' עמוד א', וגם בברכות ל' א' עמוד ב', ואפילו בשבת יפה תענית לחלום כאש לנאורת. הערכתי בזה בשו"ת מרכבות תרגמן בחלק ב' אור החיים סימן י' ב', ושם הבאתי את כל מכלול הדברים והפלפולים שיש בזה באחרונים. אני כמדומני עשינו על זה גם שיעור פה, בסוגיית החלומות וגם ביום שבת אם עושים את התענית או לא. וכל הפוסקים כתבו שם, שאם הוא ערער על אחד הדברים האלה, כגון ערער על שיניים, או שבעצמו הוא רופא שיניים. כנראה שרופא שיניים לא יכול לסמוך על הדבר הזה, שרואה שיניים נופלות בחלום. אולי הוא צריך לחכות לחלומות אחרים, ומן הסתם בשמיים מכירים אותו, ואולי יביאו לו חלומות אחרים. ואם אתה סופר סתם, אז אולי, טוב, אני חושב שספר תורה נשרף, זה לא קשור לסופר סתם, זה רחוק מדי, אבל שיניים נופלות, הוא קר לאנשים שיניים כל יום. אז ממילא, אולי באמת בזה אין לזה כל כך רמז, וסברה זו כתב אותה בשו"ת כתב סופר. כתב סופר רבי אברהם סופר, היה בנו בכורו של החתם סופר, לחתם סופר היו שתי בנים כמדומני, רב שמעון ורב אברהם. רב אברהם היה הבכור ורב שמעון היה הבכור מצד האישה השנייה של החתם סופר. החתם סופר אחרי שאשתו נפטרה, ועשיתי לכם פה שיעור על נשיאת אלמנה ודיסקסנו בסוגיית האישה השנייה של החתם סופר, וגם עשינו פה שיעור על לצד מי יקבר, לצד האישה הראשונה או לצד האישה השנייה, וגם על זה העליתי תשובה בזה בשו"ת שלי בחלק ה' ביורה דעה, ודיברנו על הסוגיית החתם סופר עם שתי נשותיו. אחרי שמתה האישה הראשונה, הוא הלך ונשא אישה שנייה את הבת של רבי עקיבא איגר. לא פחות ולא יותר. נו, בוודאי שהוא ייקח את הבת של רבי עקיבא איגר. אין והגפן, באין והגפן. והבת של רבי עקיבא איגר הביאה לו את הבן הזה, קראו אותו רבי אברהם סופר, ואביו הגדול, חתם סופר, נפטר כשהוא היה בן 24. תבינו איזה צעיר. בן 24. לא מצאו אף אחד שיחליף את אביו ברבנות בפרנקפורט, ומי שעמד תחתו זה הילד בן 24, הפך להיות הרב הראשי של כל פרנקפורט, של פרשנבורג, והוא מילא את מקומו גם כראש הישיבה בן 24. הוא היה מנהיג של כל יהדות הונגריה, וכתב שאלות ותשובות בהלכה, וכתב ספרים גם בגדה ועל התורה ועל השס, פירושים. היה גאון גדול. אחרי שהוא נפטר, דרך אגב, את מי מינו? את הבן שלו, רב שמחה בונים. רב שמחה בונים בעל השבט סופר.
אז הנה החוט המשולש לא במהרה התנתק, חתם סופר, כתב סופר, שבט סופר, סבא, אבא, נכד, זכו שהזרע שלהם מעריך בתורה. שוט כתב סופר אורח חיים סימן קופיוד, אם יש לו מחשבות ואירורים בעניין זה, שמה יראה קרי ביום כיפור. ורטת ובעלה, זה גוף המביא אותו שיראה קרי ביום כיפור. כך כותב הכתב סופר, וממילא אין כאן סימן. ממילא, מי שירחס ושלום שלא יבוא ולא יראה, אבל מי שיראה קרי אחרי השיעור הזה ביום כיפור, גם זה לא סימן רע. כי דיברנו על זה. אז זה היה עוד סיבה למה לעשות השיעור הזה לפני יום כיפור, כדי שנתלה את הקרי בשיעור. אז ממילא ככה, מקווה שלא, אף אחד לא יראה, וברוך השם יאריכו ימים כולם, אבל בכללי אתה מחפש על מה לתלות את זה כדי להוציא את הסימן רע ואת הנבואה השחורה שמנבים לו על ידי החלום. צמח צדק עליו השלום, בשאלות ותשובות שלו, בשער המילואים סימן סמך ב', ראיתי דבר פלם. הוא כותב ששמע בפירוש מבעל התניה שלא יפחד כלל אם ראה קרי ביום כיפור. כי הדברים נאמרו דווקא על זה בגמרא, על אנשים גדולים. לא אנשים פשוטים כמונו, אנשים שמדברים איתם מהשמיים ורומזים להם רמזים, שמצד הרהורי ליבו היה רחוק מזה מאוד, ואף על פי שוודאי לא ייתכן שבערב יום כיפור יערר הרהורי עבירה. אבל הרהור מזה גופה שמתיירא ומפחד לנפשו שלא יראה קרי, זה שכיח, ומזה יש לתלות. לא חידשתי לכם כלום בצמח צדק הזה, אבל מה שבאמת תמתי במה שהוא כותב, אף על פי שבדאי לא ייתכן שבערב יום הכיפורים יערער הרהורי עבירה. אולי הוא לא יערער הרהורי עבירה, אבל אנחנו? מה, אתה יוצא לרחובה של עיר, אתה שורף את העיניים שלך. תלוי גם איפה אתה גר, לא צריך לגור ברחוב יפו ולשרוף את העיניים, אתה יכול גם לשרוף אותם פה בגאולה, גם יש על מה לשרוף. אז אני לא מבין מה הוא כותב שלא שייך הרהור בערב יום כיפור. למה זה? זה שליטה? זה משהו בידי שאני יכול לשלוט עליו? זה פתאום רע, פתאום המוח רץ, פתאום אתה צריך להחזיק אותך. זה לא משהו שהוא בשליטתי. קוס סמך דלת, מסכת בבא בתרא. אין אדם ניצול מהרהורי עבירה בכל יום. בכל יום זה גם ערב יום הכיפורים. אז לא נראה לי כל כך שאולי הוא מדבר על קדושים אשר בארץ צמא, שמהבית שלהם לבית כנסת שיש מנערה תת-קרקעית, כל מיני כאלה שלא שייך אצלהם, או הוא מדבר על קדושים וצדיקים ברוסיה, ששמה מהקור אין פריצות, לא יודע מה. אבל באופן הכללי, הסברה שלא יראה בערב יום כיפור כי לא שייך הרהורים, היא סברה שהיא קצת צריכה עיון, או שאולי, טוב, יש לי עוד איזה דרכים להתרץ אותו מפאת קוצר הזמן, אנחנו לא ננסה ליישב יותר מזה. הרב קניאבסקי, השם ישמור אותו, יאריך ימיו בטוב ושנותיו בנעימים, יש ספר שהביאו בשמו ובשם אבא שלו, רבי יעקב סטייפלר, כל מיני שמועות. ובקריינתה דאיגרתה, סימן קוף סמך ה', הוא חידש חידוש שלא ידעתי לעולמו, על כל הסוגיה הזאת של רואה קרי ביום הכיפורים. מה הוא אומר הרב קניאבסקי? אנשים צעירים עד גיל 40, ובפרט אם הם לא נשואים, אין כאן שום רמז בכלל אם הוא רואה קרי ביום כיפור. הדבר ברור שאם הראה להם ככה ביום הכיפורים זה על דרך טבע, ואין כאן כל סימן מהשמיים, ואפילו מהרהור שהיה לפני כמה שבועות יוכל לקרות להם את זה. וזה הפך מה שכתב צמח צדק, ערב יום כיפור. אז ערב יום כיפור הוא לא ראה, אבל אולי הוא ראה לפני שבוע, ואז היה לו איזה זכות שתמנע ממנו לראות קרי, ופגע הזכות בדיוק למזלו הרע בערב יום, ביום כיפור, והוא ראה ביום כיפור. למה זה חייב לראות? מה שאמרו חז"ל, מערער ביום יראה טומאה בלילה, זה חייב להיות באותו יום באותו לילה? ברור שלא, ברור שלא. הוא לא ידע בשוכבה ובקומה. לפעמים המחשבה שוכבת אצלו בראש, ואחר כך היא קמה, כיוון שזה נמצא כבר במאגר, היא קמה אחרי כמה ימים ומתמה אותו. ולכן הצברה של הצמח צדק לא שייך הרהור בערב יום כיפור. אולי גם אם נקבל את זה, ערב יום כיפור לא שייך הרהור. אבל לפני זה כן היה הרהורים. ואם כן היה הרהורים, היא אמר לו שהיא לא צפה דווקא ביום הכיפורים ותמאה אותו. לכן הסברה של הצמח צדק, שמדובר דווקא באנשים גדולים שלא שייך בהם הרהור בכלל, ואפילו בערב יום כיפור, קצת דחוקה. אבל מה שכתב הרב קניאבסקי, שמדובר פה עד גיל 40, לא ידעתי, אחרי נשיקת כפות רגליו, לא ידעתי מאיפה הוא הביא את המספר הזה 40.
זה סברה שלא. מה קרה? עד גיל 40 יש כוח און? מגיל 40 מתמעט הכוח און? אני לא יודע. עד גיל 40 מותר ללמוד קבלה? עד גיל 40 עומד אדם על דעת רבו? למה דווקא עד גיל 40? אולי מגיל 40 הוא מתיישב יותר בדעתו, עד גיל 40 הוא רותח, הוא אש. מאיפה יצא לו גיל 40? אני מגמגם בזה. תגידו לי, טוב, ומאיפה אתה מגמגם בזה? קודם כל, זה תורה, ומותר לחוות דעה, כן? אז כתלמיד אדם לרגלי רבותיו בקרקע, מה שגם אני סומך על הרב קניאבסקי שלא יצא למסע נקמות, על זה שאני חולק או מערער על דבריו, להפוק כהרבה אחרים. אז ממילא, אני רוצה רק להסביר לכם למה אני מהרהר ומערער על עד גיל 40 שהעביר הרב קניאבסקי. היה אחד הגאונים הקדושים בכל הדורות, קראו אותו רבי יוסף מולכו. היה גאון קדוש, והוא נולד בסלוניקי, והיה מתמחה בכל סוגי השחיטה. כל הבעיות של שחיטה בעופות, בצון, בבקר, בעזים, בכבשים, היו מביאים אליו, היה בודק אותם, הוא היה נחשב המומחה בדורו לכל סוגיית השחיטה והמסתעף ממנה. והיה פוסק מכריע בכל העניינים האלה. התלמידים שלו היו גדולי הדור, רבי יונה נבון, ספר נכפה בכסף, הוא חיבר אותו. או רבי יוסף חזן, בעל ספר אין יוסף. הרבה גדולים של אותה תקופה היו התלמידים שלו, ויש לו ספר הכי מפורסם שלו, נקרא שולחן גבוה, לרבי יוסף מולכו. ובשולחן גבוה, חלק א' סימן ת' רשו ת' אות י' ב', הוא כותב ככה. שמעו סיפור, סיפור. מנהג אדוני אבי, לשכב בבית הכנסת בליל יום הכיפורים ולקרוא כל הספר תהילים וכל מסכת יומה וכל ההדרה רבה, כוונם את המשניות, וכל ההדרה רבה ולישון בחצי הלילה מעט מתוך דברי תורה כדי להגן עליו מתומת קרי. אז במשפחה אצלהם זה היה מאוד חזק העניין הזה לא לראות קרי ביום הכיפורים, כדי שתעבור לו השנה בתארה, בקדושה, בסימנה טובה. נו, ומעיד אני עליי שמיים וארץ דמיום עומדי על דעתי שנהגתי כן, עשיתי כמו אבא. נשארתי בבית כנסת, לא חזרתי הביתה, קראתי את כל מסכת יומת, ההדרה רבה, שזה ארוך, את כל ספר תהילים, ישנתי אחרי חצות לילה, ולא ראיתי קרי זולת. פעם אחת בשנת התפז. התפז, בואו נעברת לכם את זה, או נעלעז לכם את זה, 1727. בשנת 1727, יום כיפור של שנת התפז, הייתה ביתי הקטנה חולה מסוכנת למות, והיה מגפה בעיר, ולא הניחו אותי, הניחה אותי ביתי לשכב בבית הכנסת, כי אם איתה בבית, ולא ישנתי בבית כנסת כמנהגי כבכל שנה, וישנתי על מיטתי מלובש, והי בחצי הלילה ראיתי קרי ונערתי מפחד וחלחלה, וקמתי על רגליי והלכתי לבית הכנסת בוכה ומבכה, ואמרתי סליחות שנוהגים לומר בליל יום הכיפורים, ובכיתי בכייה גדולה כל היום ההוא וכל הלילה פלגי מים ירדו עיניי. ובעת הנעילה קיבלתי על עצמי שני וחמישי ושני וחמישי ושני וחמישי של כל השנה כולה תעניות של כל השני וחמישי. וכל ימי השובבים רצוף וארבע וחמש הפסקות. זאת אומרת, ממוצאי שבת עד הקידוש של שבת, ארבע וחמש כאלה. מה נשאר ממנו? אני לא יודע, כל השנה. רוב השנה הוא לא אכל. כל השובבים, כל השני וחמישי של כל השנה, וארבע וחמישה הפסקות. נו? וכשהשלמתי את השנה ההיא, בערב יום הכיפורים משנת התפח, שזה שנה אחרי, שחטתי כבש לכפרה. אבל הוא לא שחט כבש ואכל את זה, קרא לחברים שלו מיקי, תבואו נשב על הכבש, אסח אפלה. לא, חילקתיו לעניים. ונולד לי בן זכר באותה שנה, ברוך השם אשר הציל אותי, שלא ירדתי לתופת וכו' וכו'. עכשיו, איך זה קושיה על הרב קניאבסקי שנתן עד גיל 40? באיזה שנה הוא ראה את הקרי שלו? 1727. מתי הוא נולד, הרב שלו, יוסף מולכו? כתוב בהקדמה לספר שלו בשנת תפנון ב' בלעז, 1693 הוא נולד. אז עכשיו בוא נבדוק בין כמה הוא היה כשהוא ראה את הקרי. 1727 פחות 1693, כמה? 34. הוא היה בגיל 34 כשהוא ראה את הקרי, וחרד כזאת חרדה עצומה עם תעניות ובחיות וקבלות כל השנה כולה בגיל 34.
קושיה על הרב קניאבסקי, טיובטה, טיובטה. איך הוא אומר שמגיל 40 לא צריך לדאוג? אתה רואה שהוא היה בן 34 והוא דאג. אולי הרב קניאבסקי עוד לא חידש את הסברה הזאת, אם הוא היה מחדש את הסברה. אני חושב שהוא ידע לחלק חילוקים, הרב יוסף מלכו, לא היה קטיל קנה באגמה. אז קושיה על הרב קניאבסקי. אי, מה הרב קניאבסקי יגיד לך? באמת, עד גיל 40, מגיל 40 צריך לדאוג? הוא היה חסידה קדישה ופרישה, ורצה לדאוג. לא יודע, חסידה קדישה, אבל עד כדי כך, שני וחמישי, וחמש הפסקות, וכל השובבים, ויש גבול גם לחסידה קדישה. ולכן לא כל כך נראה לי הסברה להגיד מגיל 40, אבל כמו שאמרתי לכם, צריך שהשמיים יהיו כחולים וירד גשם. אז חיפשו כל האחרונים, כל מיני דברים כדי להוציא את ההלכה הזאת שלא יפחדו עם ישראל. אבל אי אפשר למחוק את זה, זה גמרא. זה גמרא. יש הלכות שהן לא כתובות בגמרא אלא בחצי מילה. אנחנו עתידים לעשות על זה שיעור בלי נדר. בדיוק היום לפני השיעור סיימתי את התשובה, לכן איחרתי גם לשיעור. סיימתי תשובה בהלכה. לגבי קדימה בנישואים, אדם שיש לו כמה בנות והבת הקטנה מצאה שידוך והבת הגדולה טרם מצאה שידוך, האם מותר לחתן את הקטנה לפני הגדולה? הרי לבן אומר לו, יעשה כן במקומותינו, לתת הבחירה לפני הצעירה. לתת הצעירה לפני הבחירה. ויש לי פלפול מאוד מאוד מעניין בזה, וסברות מאוד מעניינות, אבל הסברה, אבל כל ההלכה הזאת יושבת על קרי התרנגולת. כאן אצלנו זה לא יושב על קרי התרנגולת, זה גמרא ביומא פ"ח עמוד א', ידע כל השנה כולה, זה תנא דבי רבי ישמעאל, זה בבית מדרש של רבי ישמעאל, ואין חולק על זה בש"ס, רק תנא קמא סובר שזה סימן טוב. תנא דבי רבי ישמעאל אומר, ידע כל השנה כולה. מתי זה סימן טוב? אחרי שנה אם הוא חי, אבל בתוך השנה ידאג. ולכן הבאתי עד כה שלוש סברות. סברה ראשונה, הסתכל על בחורות או על בחורים, כל אחד מה שהעניינים שלו, מה נעשה? סברה ראשונה, הסתכל על איפה שלא צריך. סברה שנייה הייתה, פחד מעצם זה שהוא רואה קרי ביום כיפור, גם על זה הוא פחד, זה גם אין כאן רמז. סברה שלישית זה מה שהביא הרב קניאבסקי, שזה מדובר דווקא בצעירים. או מה שהביא הצמח צדק, שמדובר דווקא באנשים גדולים, אבל אנשים פשוטים כמונו, אולי אין כאן, אולי אין כאן רמז. תאים מה בעיניי היה, כשקראתי את זה, מה הוא מספר לנו שהוא ראה קרב יום כיפור? היום אף רבי לא היה כותב את זה בשוט שלו. היו מעלימים, היו מעלימים. אותו דבר אתה רואה גם באש של אברהם מבוצ'אץ' בסימן תף חף ב' וגם בשאלות ותשובות שואל ומשיב בחלק ג' קוף סמך ת' ששתיהם כתבו, היום שכחתי לומר יעלה ויבוא ואמרתי אני אחקור את ההלכה הזאת. היום אני רוצה לראות איזה מהאחרונים אתם תמצאו שכתב בשוט שלו היום שכחתי יעלה ויבוא, כי זה כאילו בושה, מה רב שכח יעלה ויבוא? יש בשוט שבט הלוי הלכה שאני לא מסכים איתה, והוא פסק שרב שפור ספירת העומר, וממילא 100 יום הוא סופר בלי ברכה. תעשה ברכה, תספור העומר, ועכשיו הוא צריך לספור העומר, והוא מתבייש להגיד לאט כולם, תראו רבותיי, אני פספסתי, אומר הרב עוזר, יברך עם ברכה, זאת אומרת, תספור עם ברכה, ויעשה ברכה לבטלה, כי גדול כבוד הבריות. אז כאן ודאי לא נראה לי שזה כדאי. יש אולי מקום אחר דומה לו ביבי העומר. חתנה, היא עשתה הפלה. ועכשיו התחתנה עם איזה בעל תשובה, והבחור הזה התעברה ממנו בפעם הראשונה בבן זכר. והוא בטוח שזה פטר רחם, ורוצה לעשות עליו פדיון. וכאן כבר הרב עובדיה והרבה מהאחרונים כן מתירים לעשות פדיון עם ברכה, ולא תספר לו שהיא עשתה הפלה וזה לא פטר רחם. למה? כי גדול השלום וגדול השם שלי שנמחק בלהביש בין איש לאשתו. אז מה בין זה שזה כבוד הבריות לבין זה שזה כבוד הרב? לאט כולם הוא יתבייש. למה פה אתה מתיר לו, מתיר לאבא לברך שתי ברכות לבטלה? על הפדיון, וכאן אתה לא מתיר לשיטתי, אני לא מתיר לרב לברך ולספור עם ברכה. למה? כי שם זה כבוד הבריות, גדול השלום בין איש לאשתו, יהיה סערת רוחות אם היא תגיד לו, תשמע, לא סיפרתי לך. ועכשיו היא תשב לשיחה רצינית, מי יודע איך זה ייגמר? מי יודע איך זה ייגמר?
אבל כאן הרב צריך להיות גבר שבגוברין, תראה את השואל ומשיב, היה רבי יוסף נתנזון, תראה את רבי אברהם מהבעיה של אברהם מבוצ'אץ', שהם כתבו היום שכחתי יעלה ויבוא, זה גם לא בושה להגיד שכחתי ספירת העומר, עד רבה, אתה תראה להם שלפעמים צריך להודות וגם יש בזה כפרת אבונות, ולכן כמובן שיש מקום לחלק בין שתי הדברים. בכל מקרה, עוד טעם לגמגם באמרה, קרי ביום הכיפורים, עוד טעם לגמגם בזה, מה שהערכתי בשו"ת מרכבות ארגמן, חלק ג' אורח חיים סימן י"ג, שנה שעברה עשיתי לכם שיעור על זה, ולכן השנה בחרתי לא לעשות את השיעור על זה, וזה המצווה של אכילה בערב יום הכיפורים. ערב יום הכיפורים יש מצווה לאכול מחר בערב, זה לא מתחיל מהיום בערב, לשיטת רוב הפוסקים זה מתחיל ממחר בבוקר. ערב יום הכיפורים יש מצווה לאכול ולהרבות בסעודה, אדרבה הגמרא אומרת בדף ט' במסכת ראש השנה, בח' עמוד ב' בברכות, בפ"א מסכת יומא, וגם בס"ח בפסחים. וכי בתשיעים מתנים ולא בסירים מתנים, אלא לומר לך, אמר רבי חייא בר מדיפתי, כל האוכל בתשיעי וצם בעשירי מעלה עליו, אתה כתוב כאילו צם תשיעי ועשירי, והסתפקתי, אנחנו הפסדנו שאנחנו לא יכולים לעשות תענית יום רביעי השנה. מלא, אנחנו עושים תענית, היום זה התענית האחרונה של כל התלמידים האהובים והיקרים שלי שעושים תעניות בעשרה ימי השובבים. היום זה היום האחרון, והיום אנחנו מחפרים על כל הימי שלישי של כל החיים שלנו. אז הפסדנו את יום רביעי השנה. כי יום רביעי אסור לעשות תענית, אפילו תענית חלום לא מתענים בערב יום הכיפורים, אז הפסדנו. לא נראה לי שהפסדנו. כי כל האוכל בתשיעי וצם בעשירי, מעלה עליו הכתוב כאילו צם תשיעי ועשירי, אז כאילו צמנו גם בתשיעי. אז יעלה עלינו. וחוץ מזה, שאנוס רחמנה פטרה, בבא בקמה כפחית. ואם היינו יכולים להתענות ביום הזה, וזה לא היה בדיוק נושק ליום כיפור, כגון שהיה איזה שעתיים ביטווין או משהו כזה, היינו עושים את התענית הזאת. ברור שהיינו עושים, גלוי וידוע לפני מראה עלמה, שאם היה אפשר, אם לא היה צום גדליה, גם היינו מתענים. ואם לא היה שבת, גם היינו מתענים. אז הקדוש ברוך הוא מעלה עלינו שכאילו התעננו, כי איפה שיכולנו עשינו, ומה שלא יכולנו הוא משלים ברוב רחמיו. אז ממילא, בערב יום כיפור יש מצווה לאכול. חז"ל אומרים שצריך להיזהר לא לאכול במאכלים שמרבים את הזרע בגוף. יום י"ח עמוד א', מדברים שם על הכהן הגדול. בתניה, אין מאכילים אותו אבאבה. מה זה אבאבה? איזה מאכל קורדי? מה זה אבאבה? ראשי תיבות, אתרוג, ביצים, בשר, יין. אתרוג מרבה את הזרע. גם ביצים, גם בשר, גם יין ישן, מרבה את הזרע. דרך אגב, רבותיי, עוד מעט סוכות, ואני מכיר כאלה שעושים לך קונפיטורה מריבה מאתרוגים, אל תיגעו בזה בחיים שלכם, כי כל האתרוגים מרוססים בריסוסים שהם בלתי אכילים, לא ראויים למאכל אדם, כדי שלא יפגמו אותם, כל מיני תולעים שלא יחורים, אז מרססים אותם, ואי אפשר לנקות את זה. וגם אם תקלף, הכל זה כמו ספוג האתרוג, הוא סופג את כל הריסוס בפנים, ולכן אין לזה תקנה, לא לאכול ריבה של אתרוגים, אלא אם כן זה אורגני, אם זה אורגני, גידלו עץ ולא ריססו אותו, אז ברור שאפשר. בכל מקרה, יש אומרים אף לא יין הלבן, כי הוא מביא את האדם לידי דומה, תומה. רבי יהודה בן בטרה אומר, אין מאכילים אותו חגבי. מה זה חגבים? לא, חגבי זה גם ראשי תיבות. חט, חלב, גבינה, ביצים, יין. ולא את השום. גם שום לא היו מאכילים אותו, כשום הרבה זרע, להפוק את תקנת עזרה בפי בית בבא קמה, שבערב שבת תיקן להם עזרה שיוכלו ישראל שומים. לכן זה טוב לקחת שום. קלפו אותו קצת, מעט, שימו אותו בנייר אפייה, על הנייר אפייה שימו נייר כסף, על זה שימו שמן זית, אני רואה אתם רעבים, שימו שמן זית, קצת מרק עוף בלי MSG, כן, יש כאלה, קצת יותר יקר ופחות טעים, אבל יותר בריא, ואבקת שום, שימו, ותקפלו אותו ככה, ותכניסו אותו לתנור. אחר כך בשבת אחרי הקידוש תוציא אותו כמו תפוח, אתה אוכל את זה טעים נמס בפה. לא נורא, עוד מעט תיגמר התענית. אז שום היום, אבל היום השום הוא קצת מפלסטיק, אז כל השומים האלה שמביאים לך שלוש ברשת, כל השומים האלה זה הכל מסין, אין מה לגעת בהם בכלל. בכלל בסין אין משרת בריאות, וממילא הם מכניסים ודוחפים לך מה שהם רוצים עם כל מיני כימיקלים. אני רואה דג מסין, אני מוריד אותו בחזרה, אני לא קונה.
כל מה שהוא מסין צריך להיזהר, אין שם פיקוח לא וטרינרי, לא פיקוח בריאותי, כלום, הם עושים מה שהם רוצים ומביאים את הכל פה לארץ, מסכן מי שמכניס את הדברים האלה לגוף שלו, ואחרי זה אתה רואה בחור בן 60 הולך לך ככה, מה קרה? אתה בן 60? מה קרה? אז חוץ מהבעיה של חוסר פעילות גופנית, יש כאן בעיה של הצטברות של משקעים, של שנים, של אכילה גרועה, וככה בן אדם נראה זקן בהיותו צעיר. על כל פנים רבותיי, הרמב״ם ככה הוא פוסק בהלכות עבודת יום הכיפורים בפרק א' הלכה ו', ולא היו מאכלים אותו דברים המרגילים לשכבת זרע, כגון ביצים וחלב חם וכיוצא בהם. על זה רציתי לרמוז את הפסוק, אל תיתן את פיך להחטיא את בשרך. אל תיתן את פיך שתאכל דברים שמרבים זרע להחטיא את בשרך, היינו שיצא מהבשר שלך זרע, ואז הוא יהיה כאילו הבשר חטא. אז ממילא עדיף מאוד להיזהר, לא לאכול את הדברים האלה שמרבים את הזרע בערב יום הכיפורים. עוד נימוק לא לחוש, זה תורח הדרך. אם בן אדם בא מהדרך, איך השונמית ידע שאלישה קדוש? הנה שהאלוהים עובר עלינו תמיד קדוש, הוא דף יהוד עמוד בית ברכות. איך ידע שהוא קדוש? אומרת הגמרא, לא ראתה טיפה קרי על הסדין שלו. אז מה? כולם יושנים ולא רואים טיפת קרי על הסדין שלהם? לא, אדם שבא מהדרך, אחרי שעשה מאמץ והגוף הוא הגיע למאמץ גבוה מאוד של הליכה, של סחיבה של דברים, של תורח, יותר קל הגוף, הוא יושן יותר עמוק, וכשהוא יושן יותר עמוק, יותר פשוט לגוף להפליט זרע. ולכן ככה ידע שהוא קדוש. מכאן למדנו עוד סברה, שאם אדם היה מאוד מאוד עסוק ערב יום הכיפורים ויום לפני ולא ישן ושחיתות והלך ועשה וזה, וכשהגיע יום הכיפורים הוא ישן מאוד עמוק, זה כמו תורח, זה כמו סחיבה, כמו הובלה של דברים כבדים, הוא מאוד עייף, אז ששינה עמוקה והוא ראה קרי, גם כאן אין רמז רע שממנו הוא ידע כל השנה, וכך אומרת הגמרא שבת קוף חב זין עמוד ב'. סברה מאוד מעניינת הביא ליקוטי מוהר"ן. רבנו הביא בליקוטי מוהר"ן תורה קוף י' זין, מביא שמה, מה שמבלבל את האדם כשנכנס לקדושה הגבוהה כגון כשמתקרב לצדיק האמת, אין שמה שלוש שורות בלי זה, וכיוצא, אזי דייקה יקרה לו מקרה בלתי טהור. אתה מתקרב לצדיק האמת ואתה רואה קרי? ועל כן חישבו רבותינו זל לנס גדול מה שלא יורה קרי לכהן הגדול ביום הכיפורים, כי מחמת שנכנס לכהן הגדול בקדושה גבוהה כזאת לפני ולפנים היה עליו ודאי כתרוגים ומתגרים הרבה שמשם נמשך יצר הרע, ועל כן נחשב לנס, ולכן אין לו לאדם להתרעם אם ראה קרי ביום הכיפורים, ואין התרעם שלא נעשה לו, איך התרעם שלא נעשה לו נס כמו הכהן הגדול ביום הכיפורים. זאת אומרת, מישהו נכנס לקדושה, מקדושה קלה, קפץ לקדושה גבוהה. הוא כתב צדיק האמת, בוא ניתן לכם משהו קצת יותר ריאלי. התחיל ללמוד קבלה והוא בכלל הוא באזור. איפה אתה ואיפה קבלה? מה אתה נכנס? קודם תכשיר את המעשים, קודם סור מרע, קודם מלא דברים לפני שאתה נכנס לקבלה. ויש את זה הרבה בעלי תשובה שאיך שהם חוזרים בתשובה ישר הולכים ללמוד קבלה. אז מה אתה לומד ישר קבלה? מה אתה נכנס לשם? זה אתה נכנסת מקדושה קלה לקדושה חמורה, הנשמה שלך עכשיו עלתה למעלה למדרגה יותר גבוהה, אז מקטרגים עליך, יש כתרוגים על הבן אדם, ולכן מי שנכנס מקדושה קלה לקדושה חמורה בפתע פתאום, אפילו לייטלי, בוא נגיד שבוע לפני, חודש לפני, יש עליו כתרוגים, ולכן כאן כותב הליקוטי מוהר"ן, לא ידאג מקרי ביום הכיפורים, כי הוא יתקרב לצדיק האמת, או נכנס מקדושה קלה לקדושה יותר חמורה. הרב עובדיה מביא אותו בשו"ת יביע עומר, בחלק ו', סימן מ"ד, תשובה קצרה, לא יודע למה הוא לא העריך בה, יש הרבה מה להעריך בסוגיה הזאת, של רואה קרי ביום הכיפורים, והוא מביא את הליקוטי מוהר"ן הזה, ומכאן תמנו, אם אתם זוכרים שעשינו שיעור על ברסלב, תמנו מה פתאום הרב עובדיה אומר לא ללמוד ליקוטי מוהר"ן, כמו שמובא במעיין עומר בחלק י' ב' סימן פרק ג', הוא לא אמר לא ללמוד, שאלו את הרב עובדיה האם כדאי ללמוד ליקוטי מוהר"ן, והרב השיב חסר מה ללמוד, שאל השואל, התכוונתי רבנו, אדם שכבר לומד זאת, האם ראוי לו? ענה הרב, אני לא אומר מה ללמוד או לא ללמוד. ככה אמר, איך אתה לא אומר, אבל אתה בעצמך הבאת את הליקוטי מוהר"ן, באמת שאלה. נו, שאלה. עוד כתב בליקוטי מוהר"ן חידוש מרעיש. עכשיו תחזיקו את הכיסאות, כי כל השיעור היה להגיע לכאן, וזה באמת חידוש מפוצץ. איך אדם רואה קרב יום כיפור ולא ידאג? תראו מה הוא כותב. אני קורא את הלשון של רבנו, נחמן, מברסלב.
דה שלפעמים יש באדם תומעה תמונה שאין יודעים לה שום תיקון נחמת שהיא תמונה ונסתרת בו. יש איזה תומעה שהיית שטויות עשית כשהיית צעיר ונכנסה איזה קליפה בתוך הנשמה שלך. והיא שמה בפנים יושבת, מחכה מתי לצאת, להתפרץ. אבל יושבת, אל תחשוב שהקליפות ששמת בנשמה שלך כשהיית צעיר לפני שחזרת בתשובה שהם נעלמו. או כמו איזה ארגון אחד של חזרה בתשובה, הכל נהפך לזכויות. יאללה, אתה יודע מה זה בכלל לחזור בתשובה מהאהבה כדי שהכל יהפך לזכויות? זה מה שרבי אלעזר בן גורדיה שם ראשו בן ברכיו גאה בבכי ומת. זה מדרגות עצומות להגיע לתשובה מהאהבה עד כדי כך. נו, נגיד. אז זה לא יצא, כל הקליפות ששמת לא יצאו עד שאתה לא תעשה תיקונים והשתדלויות ועמל כדי להוציא אותם, להוציא אותם עד שתזדקך. והדבר הזה ניכר בפנים של הבן אדם וזה ניכר בקווים על המצח שלו ומי שרואה רואה. על כן זהו טובה מה שיראה לו קרי ביום כיפור כי יצא ממנו התומעה, התמונה. שמעתם מה הוא אמר? אני רואה אתם לא באלם. הוא אומר זה סיבה טובה שיצא ממנו הקרי כי אותה תומעה תמונה שנמצאת בנשמה שלו כבר כמה שנים ולא מצאה מתי לצאת, חיפשה מתי לצאת, הכריחו אותה לצאת ביום הכיפורים מקדושת היום והיא יצאה אז ועכשיו הוא נקי וזך ואין עליו שום תומעה. איזה חידוש מרעיש. הגבלדה אגנדן, מסברה זה מטמיע, מסברה זה מטמיע, אבל חוץ מהתמיעה, אני רוצה להביא בית אב לזה. למה לא? בואו נביא לזה יסוד, נביא לזה סיוע מדברי הרמק. אור יקר על זוהר פיקודר, יש לה מדלף עמוד בית, שכתב כי האדם הראשון, כל אותם קל שנים שהוא פרש מאשתו ביות ח' במסכת עירובין, יצאו ממנו זרע לבטלה, כל אותם שנים. כותב הרמק, ותראו איזה סיוע הבאתי לליקוטי מוהר"ן, כי על ידי שאירה לו קרי לאדם הראשון, זה היה תיקונו, זה היה תיקונו, שכל התומעה שהייתה בו כשבא על חווה אחרי שבא עליה הנחש ונדבק התומעה באדם הראשון, אותה תומעה הייתה צריכה לצאת ממנו, איך יצאה ממנו? כל אותם 130 שנה שיצא ממנו קרי, זה היה לטובתו כי הוא נתאר. כך כותב הרמק, גוואלד, ההסברה הזאת, גוואלד. אבל איזה יפה זה, נכון? זה מתאים למה שכותב רבנו בליקוטי מוהר"ן? אז עכשיו יורידו את הסרטונים מעליי ביוטיוב אחרי שהבאתי את הסברה הזו. כי עליו בקי. כי יצאה ממנו כל הזוהמה. הוא מביא רמז לזה, אתה רואה שיצחק אבינו עליו השלום, יצא ממנו עשיו, ואז יצא יעקב הטהור, ולכן עשיו היה בכור, כדי שקודם תצא התומעה ואז יצא הקדושה. ואותו דבר אברהם אבינו, יצא ממנו קודם ישמעאל, ואחר כך יצא יצחק כדי שיצחק יצא טהור. ולכן לפעמים אתה רואה שיש מקום להגיד שכשיוצא מהאדם קרי, זה לטובה, זה יצא קדושה. רחוק מאוד מאוד מההיגיון הסברות האלה, זה רחוק מאוד. כי איך שייך לומר שיראו לו סימן טוב שהוא צדיק ויצא ממנו אטומה, במשהו הכי טמא, ועוד ביום הכיפורים, יום של קדושה וטהרה של הגוף והנפש, מטמאים אותו טומאה הכי חמורה והכי מכוערת שיש ביום כיפור. אז איך אתה מביא לי סימן טוב במשהו רע, בדבר רע אתה מביא לי סימן טוב? אם היו רוצים להביא סימן טוב, באו לי בחלום ואמרו לי, שר אבונך וחטאתך תכופר, והתקץ והנה חלום. זה סימן טוב! אבל להתעורר מתוך קרי, מתוך תומעה, מתוך זוהמה, ולהגיד לי שזה סימן טוב, כי הייתה איזה תומעה תמונה, ודווקא ביום כיפור, זה חידוש גדול. זה חידוש גדול. טוב, אז איך בגמרא אמרו זה סימן טוב? מה אמרת נקמה? סימן טוב, יראה זה להאריך ימים. תנא דבי רבי ישמעאל אומר ידע כל השנה, אבל תנא קמא אומר זה סימן טוב. איך אתה מביא לי סימן טוב במשהו הכי טמא? זה כבר שואל הפרי חדש. רבנו חזקיהו דה סילבה מביא אותו הבן איש חי ברב פעלים חלק בית סימן סמך א'. איך יבשרו מהשמיים שהוא צדיק באמצעות עניין רע כזה? ככה הוא שואל. כותב הרב פעלים, וזו תשובה של הבן איש חי. נו, זה הסגנון שלו גם. אדם ביותו צדיק מתקנים בו המתקנים ורוצים לסובב לו מיטה או יסורים באותה שנה.
בשמיים הם מתפשרים איתם על הקרי שהוא דוגמת צעיר ביום הכיפורים, ועוזבים במקום כתרוג ומיטה, יקבל את, את הצער הזה של לראות קרי ביום הכיפורים. זאת אומרת, עשו עסקת טיעון, שמה בשמיים היה עסקת טיעון. המקטרגים אמרו לו, מגיע לו, הוא צריך למות השנה, הוא צריך לבוא עליו יסורים השנה. קדוש ברוך הוא אמר, אתם יודעים מה, מים אחרונים חובה, צריך להביא לכם סעיר המשתלח. אז תיקחו ממנו את הקרי, זה יהיה הטיפות שתיקחו, זה הסעיר המשתלח, תעשו ממנו מזיקים, קחו תעשו מזיקים מזה, ותעזבו את הבחור הזה לנפשו, שלא יבוא עליו יסורים ולא יבוא לו מיטה באותה שנה. כך כותב הבן איש חי. ועל זה הוא רומז, על דרך זה שמעתי מפרשים את הפסוק, יקר בעיני אדוני המוות לחסידיו, יקר אותי עוד קרי, במקום שיהיה המוות המוות לחסידיו, אז הוא מביא להם קרי ביום כיפור, ואז הצטערו. ברור הסברה של רבנו יוסף חיים? אהבתם את הסברה? הרב פעלים לא היחיד שהפך את הקערה על פיה וכתבו שלא רק הליקוטי מוהר"ן שאמר שזה סימן טוב, תמונה שזה סימן טוב. ראיתי גם בכתב סופר סימן קופיות שהזכרתי לפני זה, הוא מבאר כי הוא על דרך שאמרו בשס לאדם שטוב מראים לו חלום רע ויציבותי הוא דמעני. אדיר מה שהוא כותב, אדיר. הוא אומר שאתה צריך לקבל צער. אז במקום שתקבל צער כל השנה, אתה תקבל צער שתראה קרי וידאג כל השנה כולה, במקום שיביאו לו צער עם הילדים, עם האישה, עם מחלות, כל השנה הוא דואג, על מה הוא דואג? על מה שהוא ראה קרי ביום הכיפורים, וזה ממיר לו את הצער של היסורים, של המחלות, של הבעיות שהוא היה צריך לקבל השנה. הבנתם מה הוא אומר? אדם יש לו כמות של צער, בסדר? 10 קילו, 20, 30, 1,000 טון, כל אחד לפי האבונות שלו. מהשמיים השם אוהב את הבחור הזה. אז מה הוא עשה? אמר בשביל מה? שאת ה-10 קילו צער יצטער במחלה באיזה גידול שימצאו לו השנה בר מינן. למה? בוא ניתן לו שאת ה-10 קילו צער הזה ימיר אותו בזה שראה קרי ביום הכיפורים, ויצטער כל השנה כולה בכמות של 10 קילו צער, ויכניסו לו בלב את הצער עד שהוא יגיע למכסה, ואז ממילא הוא לא יצטרך להצטער בהקרנות ובצרות שיביאו לו כל השנה כולה. כך כותב הכתב סופר. זה מדהים החידוש הזה שהוא כותב. זה חידוש, אבל מדהים מאוד. לפי זה אני מפרש שמה שאמרו, הרואה קרי ביום הכיפורים יצטער כל השנה כולה, יצטער כל השנה כולה, זה העצה טובה שלו. זאת אומרת, רואה קרי ביום כיפורים, מה יעשה? עכשיו מה הוא יעשה? תצטער, כל השנה כולה תצטער מזה, על ידי תעניות שני וחמישי, על ידי סיגופים, על ידי, וממילא זה יחפר לך כדי שתאריך ימים ותשלים את שנתך ויהיה מובטח לך שאתה בן עולם הבא. הבנתם את המהלך? מהלך יפה, מי שמחזיק בראש את המהלכים נהנה מזה. הפרי חדש שואל, אז עדיין לא תרצנו, איך יכול להיות שירו לו בדבר הכי תמה, ירו לו סימן טוב? הרי לכאורה, תראו מה זה, איזה יופי האחרונים, איזה יופי האחרונים, שמהדבר הכי רע עשו אותו הכי טוב. לא במקום לקבל יסורים, או ישלים שנתו, או יצאה ממנו תמונה, או תראה, למה פלפולים? בפשט ידאג, מה אתה רוצה? זה הפשט. אבל ברוך השם שהקדוש ברוך הוא מסר את התורה לשלוחיו, וברוך השם שנתן לנו תורת אמת ונתן בידינו לפרש ולהוסיף, וכנראה ככה הם הבינו שצריך להבין את הגמרא, ככה הם הבינו, למרות שזה דוחק הרבה פירושים פה הם דחוקים. אז פרי חדש שואל, איך יכול להיות שערו לו סימן טוב במשהו תמה, תומעה שאין למעלה ממנה? אז בספר חיים ביד כתב אותו רבי חיים פלאצ'י, והוא כותב, הגמרא בברכות אומרת בדף נון זין עמוד א', דברים הכי מכוערים בעולם, ומביאים לך עליהם דברים הכי יקרים בעולם. הבא על אמו בחלום, יצפה לבינה. פתאום תדע לקשר בין דברים, תדע, מה? וואט? וואט? בא על אמו בחלום, זה הדבר הכי מכוער להגיד, לחשוב על זה, לדבר על זה, זה זוועה. אבל זה גמרא, זה תלמוד, מה זוועה? זה גמרא. דף נ"ז עמוד א' מסכת ברכות, ועוד חז"ל לא אומרים יצפה לפורענות תדאג, מדובר כאן על מתנה, יצפה לבינה, כי אם לבונה תקרא, אם לבינה תקרא, נו. הבעל נערה מאורסה יצפה לתורה, זה לא כל כך נורא, הבעל נערה מאורסה, אבל יצפה לתורה, אבל זה איסור.
הבעל אחותו בחלום יצפה לחוכמה, שנאמר אמור לחוכמה אחותיית. לכאורה אין איזה פשר. מה אתה מדבר איתי על הדברים הכי מכוערים של איסורים של קראת, ועוד על אמו ואחותו בכלל זה רחוק מאוד, ואתה נותן לו צ'ופרים, תצפה לחוכמה, תצפה לבינה. תגיד לו רשע, מאיפה בא לך החלומות האלה? מאיפה אתה? איזה רעיונות יש לך בכלל? מה אתה אמון? חז"ל אומרים קוף ג' במסכת סנהדרין, אמון בא על אמו, אמרה לו אמו אחרי שבעל אותה, כלום אדם מתאבל למקום שיצא ממנו, אמר לה כלום אין אני עושה אלא כדי להכעיס את בוראי, הוא עשה את זה כדי להכעיס את הקדוש ברוך הוא. ומילא לוט שבא על בנותיו זה היה כי הוא לא אשם, כן? בביאה הראשונה הוא לא היה אשם, בשנייה הוא היה אשם, לכן נקוד ובקומה. דף י' א' באוריות, דף כ' ג' בנזיר, ככה הגמרא אומרת. אבל שם עוד היה עוד לשם שמיים אותם בנות התכוונו. אבל כאן אתה מדבר המון עשה כדי להכעיס, הפך לשם שמיים. נו, אז שואל הבן איש חי, מה תענה עם זה? רב תעלים חלק ב' יורד אסימן למד ב'. נשאלו אותו את זה. הרי זו שאלה הכי צועקת לשמיים. איך? זה הדבר הכי מכוער בעולם. איך אתה מביא לי צ'ופרים במתנות בזה? כותב רבנו יוסף חיים, כל זה איירי שלא מצא את עצמו בקישוי, ולא יצא ממנו קרי. אז אם, וכמובן לא חשב על זה, מי חושב על זה. אז אם ראה את עצמו בעל נערה מאורסה או אמו או אחותו, אז יש כאן את הרמזים האלה. עדיין קשה לי, עדיין קשה לי. לא יכל אליהו הנביא לבוא אליו בחלום להגיד לו תצפה לחוכמה בקרוב? חוץ מזה, בשביל מה האיגרת הזאת? זה מזעזע. אז טוב, אין לי זכות לראות את אליהו הנביא. לא יכלו להקריא לו בחלום, או כשהוא יתעורר בבוקר, ישימו לו בפסוק בפה שלו, אמור לחוכמה אחותיית. בשביל מה לראות את זה שהוא צריך לבוא על אחותו בחלום? זה דברים עוד צריכים ליבון, כן? אין לי תשובות לזה. שאלה. בסוגיה שלנו, הבן איש חי לא יכול להגיד ולא ראה קרי. כי הסוגיה שלנו אומרת ראה קרי. אז מה תעשה? איך אתה תוציא את זה יפה? הרי מדובר פה על תומעה. איך אתה אומר לי שמי שיעריך ימים, אם ישלים שנתו יעריך ימים, קושיה. רבותיי, כמה סברות הבאתי לכם עד עכשיו? מישהו ספר איתי? 9 סברות. 9. אחד שלא ירר בעריות, אבל אם ירר בעריות, אחד מזה זה גוף היבילות הקרן. 3, כל זה שייך דווקא בצעירים. או דווקא מתחת גיל 40, או דווקא באנשים גדולים, כמו שכתב הצמח צדק. ואנחנו אנשים כולנו קטנים. 4, יש לתלות שמחמת האכילה שהוא אכל בערב יום הכיפורים הוא ראה קרי. 5, תורח הדרך, יכול להיות או עייפות כבדה מאוד. 6, בעלי תשובה בתחילת דרכן, ואת זה קיצרתי, אבל בעלי תשובה בתחילת דרכן רואים הרבה פעמים קרי. זה ידוע ומפורסם. בהתחלה איך שהוא חוזר בתשובה, הרבה פעמים זה קורה לו. כי הסמך מם לא רוצה לוותר עליו, אז הוא מטמא אותו, רוצה להחזיר אותו לתומה, שהוא יתייאש מעצמו לגמרי. אבל אם הוא בעל תשובה בתחילת דרכו, אז שלא יתייאש. ולפי הליקוטי מוהר"ן שהבאתי, נכנס מקדושה קלה לקדושה יותר כבדה, זה בעלי תשובה בתחילת דרכם. מהקליפה נכנסו לקדושה, הם יראו קרי הרבה פעמים, עד שיתחילו להיכנס לתוך תוכחי הקדושה, ואז יפסיק להם. וזה ידוע ובדוק ומנוסה ואין מה לדבר יותר. 7, תומעה תמונה, זה הסברה השנייה שהביאה ליקוטי מוהר"ן, שיצא ממנו ביום הכיפורים. 8, קפץ ממדרגתו ולומד קבלה והוא לא ראוי, כן? זה אולי דומה קצת למה שאמרנו לפני זה. ובעמוד, ספר עמודי אש, בעמוד קוף ממתת, הוא כותב שכל זה למאן דאמר שחמישה עינויים כולם מדאורייתא. אז אם ראה קרי ידאג. אבל לדידן רק אכילה ושתייה זה מדאורייתא וכל הארבעה עינויים אחרים מדרבנן, ולכן הגמרא הזאת היא בכלל לא הלכה למעשה. ככה מה שהוא כותב. בכלל פירק את המאמר הזה של חז"ל לחלוטין. תיקון לסוגיה הזאת כותב ספר חסידים. סיפור. סימן תף נון אי, אודות רב אחד שראה קרי ביום הכיפורים והתענה כל השנה ובטא רב יוסף מולכו. הוא לא אכל כל השנה. לא נעים לי לומר לך, הוא ראה קרי ביום כיפור, את וכל הילדים השנה, אם אתם אוהבים אותי, תעניות כל השנה כולה. הוא וכל קרוביו, הילדים שלו, אשתו, אני לא יודע אם אחים, אחיות, סבים, לא יודע מה, הוא בכל קרוביו יטענו כל אותה שנה. בבקשה, זה יותר מערב יוסף מלכו, כל השובבים שני וחמישי והפסקות, זה כל השנה.
או שנאמר שהפסקה זה יותר גדול. נו, נו, נו. כותב בספר חסדים, ולמד תורה כל השנה, עזב את העבודה, פחד, אור בעד אור, כל אשר לאיש ייתן בעד נפשו, עזב את העבודה, נכנס לישיבה, וישב כל השנה ולמד בהתמדה, והוא בתענית, כן? ולאחר שעברה שנה, מת. וואי, סוף, רצינו סוף טוב. לא, אחרי שעברה שנה, מת. ואיך חותם ספר חסידים את הסיפור? הרי שהועיל לו שהוא בן עולם הבא. הועיל לו. מבין ספר חסידים שאם הוא לא היה מתענה, הוא היה מת. שהתענית והתורה הם טריס בפני הפורענות. המלאך המוות היה עליו כבר. במוצאי יום כיפור היה צריך לטרוף אותו. והוא התענה והוא לא יכל לעשות כלום. וכל יום הוא התענה והוא התענה והוא התענה. כשעברה שנה הוא הפסיק את התענית, כי אמרו אם משלים, משלים שנתו בין עולם הבא, הפסיק את התענית, בא מלאך המוות ואכל אותו. הבינה ספר חסידים שמלאך המוות היה עליו כל השנה. ככה הוא הבין. פירוש קדמון ספר חסידים, מכאן ראיה שהועילו תעניותיו ולימודו שלא מת באותה שנה. אז מה התיקון של זה? לשבת ולהתענות, אתה והאשתך והילדים. אני לא חושב שאישה תסכים לעשות דבר כזה היום. תגיד, לא אמרו תארו, נגיד עליך קדיש. תלך, אנחנו נסתדר, עד רבה, עוד תעודד אותו, עזב, חלה מה שם ידבר. תראה, תאכל, בואי ותראה מה הכנתי לך רוטף עבז ברוטף תפוז. בוא, בוא, תטעם, תטעם, בכוונה. אבל באמת קושייה עצומה, אז מה התיקון? להתענות הוא בכל המשפחה שלו, כל השנה כולה? נראה לי שזה תיקון קצת גדול. אז המשנה ברורה, סימן תף קוף תת וב, סעיף קטן ד', הוא כותב, איתה בספרים, איך תמצא את הספרים? אבל איתה, אם הוא כותב הוא נאמן. ועיקר התיקון למי שנכשל בזה, שיתחזק מכאן ולאבא בתלמוד תורה. טוב, זה האקמול הרגיל שאנחנו תמיד נותנים לכל צרה, תחזק בתלמוד תורה. כף החיים, סימן י' שם באותו, בסעיף קטן י' שאחרי התשובה מיד בצד יום הכיפורים ילך לבית התבילה ויתואר במקווה ויעשה פדיון כמניין שמו. אז אם קוראים לו גד זה לא הרבה, אבל אם קוראים לו מתיתיהו אז קצת יותר יקר, כן? וחתם כף החיים ויקבל עליו תשובה בעשרה אותה ובתום השנה היא אומר נשמת כל חי לפני עשרה מישראל ובכל שבוע יגמור את התהילים. בקיצור כתב לו שם תיקון תיקון. הרב חידה ביוסף בסדר יש סימן א', הוא כותב שם גם כן תיקון למי שראה קרי ביום הכיפורים. רבותיי, אז איך מתקנים באמת? איך מתקנים את זה? זה החלק השני של התשובה שאנחנו לא נספיק לדבר בה היום. זה לא יהיה לי זמן. אני דיברתי על זה בתחילת השיעור, שאנחנו, תשובה מתחלקת לשתיים, לעצם העניין ועצם הטבילה. והבאתי מהראשונים שיש סוברים שמותר לו לטבול, כי זה לא טבילה של הנאה, זה רק העברת הזוהמה. הוא בפרט אם קשה לו מאוד, והוא לא מסוגל להתפלל, כי הוא מרגיש תמה, וכאילו שפכו קיטון על פניו, אז יש מקום להקל, אבל יש אחרונים שהסתייגו, ולכן צריך ליישב את זה יותר. אין לי זמן כרגע. אבל רבותיי, על כל פנים, מה התיקון של מי שראה קרי כשהוא ישן? אני שואל אתכם, רבנו ארי שכתב תיקון של קריאת שמע על המיטה, לתקן את הקרי, מה ההבדל בין זה לבין פידה לטעניות? למה אני צריך פידה לטעניות? יש לי את הקריאת שמע על המיטה. אני מעדיף בקריאת שמע על המיטה עם הכוונות, עדיף לי מאשר לעשות, פידה לטעניות. אז למה צריך גם וגם? מה? כך אתה אומר? אוקיי, שומע? מה אתה אומר? אז זהו. אז דרושה הלילה הוא לא מדבר שם בכלל על עניין של תיקון בגיהנם, זה בשער רוח הקודש בתיקון כבזיין, ושם הוא כותב שהתענית של ה-84 תעניות זה לבד, רק זה בלבד יוציא אותו מגיהנם, זאת אומרת לא יכניס אותו לגיהנם כי הוא עשה את התיקון. אבל קריאת שמע על המיטה לא מועילה בכלל להציל אותך מגיהנם, היא רק מועילה לתקן את מה שיצא ממך כשישנת ויצא באונס. הבנתם? אז יש הבדל בין הקריאת שמע על המיטה לבין התיקון של הפד. פד יותר גדול, הרבה יותר גדול, מציל אותך מגיהנם מי שעושה את הפד. אבל קריאת שמע על המיטה זה לא מוציא אותך מגיהנם. לא התחייבת בגיהנם כשישנת ויצא באונס. אז מה, איך מתקנים את זה? זה לא על ידי הפד.
זה על ידי הקריאת שמע על המיטה, או על ידי שלא שעה כדי צורכו כשהיה שם שעשה את המצווה עם אשתו, ויצאו כל מיני טיפות לבטלה לפני ואחרי, זה יועיל לקריאת שמע על המיטה. אבל פד, שזה התענית, הסט התעניות של רבנו ארי, זה הדבר היחיד שיציל אותו מגילם. ולא רק זה, כל התיקונים שמובעים בשער רוח הקודש ובשער הייחודים, הם בלבד מוציאים מגיהינם. ולכן אם תראה שהמשנה ברורה כתב פה ילמד תורה, זה טוב, אבל זה לא מובטח לו שהוא יצא מגיהינם, פה הוא היה באונס, כן? אבל הרבה פעמים אתם רואים שגם במשנה ברורה מודה, בסימן תף קופה אין א' כותב שלאבונות גדולים וידועים, לא יעזור לו להתחזק בתורה, אלא צריך לעשות תעניות. וזה עמוד ההוראה האשכנזי. זה בשביל זה זה תמיד חשוב בעיניי לדדק שעמוד ההוראה האשכנזי המשנה ברורה מודה שצריך את התעניות האלה. והם אלה שמוציאים אותו. אז מה יעשה אצלנו בדידון דידן? הרי זה היה באונס. מה יעשה? קריאת שמע על המיטה. רבותיי, לא יועיל קריאת שמע על המיטה אם הוא לא עושה את הכוונות שיש בזה. ואם הוא לא יודע את הכוונות שיש בזה, אז זה לא מתקן. אז צריך ללמוד את הכוונות שיש בזה. אז כדי ללמוד את הכוונות טוב, לא מה שכותב רבנו יוסף חיים, ככה מבאר את זה הכי מלמעלה שיש. בן איש חי, שנה ראשונה, פיקודי אות י' ג', הכי מלמעלה שיש. כל כך מלמעלה שאני טעיתי אפילו בדבריו, וסברתי שאת הכוונה צריך לעשות בדלת של אחד, שאז הוא מוציא את החיצון ומעלה אותו. וכשפתחתי את הדברים בשאר הכוונות, בדף נון וב ראיתי שזה בכלל לא כתוב שם. זה בלעולם ועד, שם הכוונה הזאת. וחוץ מזה, יש שם כוונות מאוד חשובות. מושך שלוש אבים מעריך, מוריד אותם למטה, עושה כלי ברוחה, יש שם מה. מהלכים שלמים, וזה מה שצריך לעשות כדי לתקן. עכשיו, אני לא רוצה לבאס אתכם, שאנשים פה יגידו, טוב, אז עכשיו אנחנו לא יודעים את הכוונות האלה. תגדלו, שתגדל תבין, אומרים, תגדלו, ואז תשבו ותלמדו את הכוונות האלה כמו שצריך. בינתיים תעשו מה שכתב הבן איש חי, את הכוונות שהוא כתב, הפשוטות האלה, שהוא כתב בפרשת פיקודי שנה ראשונה, אות י' ג', גם זה טוב מכלום. איך חותם את הגמרא? ואם עלתה לו שנה, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. האמת, היה איזה אחד שדעתי רחוקה ממנו ביותר, שהיה מתווכח עם אנשים, והיה אומר להם, אל תתעסקו איתי, אני בן עולם הבא. אז אמרו לו, איך אתה בן עולם הבא? אז הוא, במקום להסתיר עצני הלכת עם השם אלוקיך, פרסם בראש כל חוצות, ראה קרי ביום הכיפורים, אמר על עצמו ראיתי, קרי ביום הכיפורים ועבר שנה ואני בן עולם הבא. זה אולי בטוח שהוא לא בן עולם הבא אחד שמדבר ככה בצורה כל כך מכוערת. רבותיי, מה שאמרו עבר שנה ועלתה לו שנה ומובטח לו שהוא בן העולם הבא, רשי כותב מהפסוק יראה זרע יאריך ימים. תוספות כותבים כנראה היו לו הרבה זכויות שהגנו עליו. אני סובר חידוש. צריך להתרגל לחידוש של מה שאני כותב. נו, הרי כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. אז מה הוא בא ומובטח לו שהוא בן העולם הבא? אז אולי באמת צריך לדקדק, מובטח וחלק זה שתי סוגנונות שונים ושתי מדרגות שונות, וגם על זה עשינו פה שיעור, אבל בפשט בוא לא נחלק. נו, אז מה החידוש כאן שהוא מובטח לו שהוא בן העולם הבא? נראה לי, ועוד פעם זה נראה לי, זה לא חייב שזה הפשט, שאם עלתה לו שנה והוא מת מדיוק אחרי שנה, אז מובטח לו שהוא בן העולם הבא, כמו הסיפור בספר חסידים. כמו הסיפור בספר חסידים, שאם עלתה לו שנה והוא נפטר מיד אחרי שנה, בדיוק אחרי שנה, אז הוא בן העולם הבא. אבל מי הבטיח לך שאתה בן העולם הבא אחר כך? הרי יכול להיות שאתה תחטא ותפסיד את המדרגה שלך. יעקב אבינו פחד שמא יגרום החטא, אבל השם מבטיח לו בברכות ד' עמוד א'. אומר לו, אנוכי עמך בדרך ושמרתיך בדרך הזאת אשר תלך, והוא מפחד, וירא יעקב. למה אתה ירא שמא גרם החטא? מי אמר לך? קיבלת הבטחה שאם תשלים שנה, השלמת שנה, יום כיפור אחרי, אשתקד ראית את הקרי, עבר יום שנה שלמה. עכשיו מובטח לך. מי יודע אם לא עוד שעה תעשה עבירה שההבטחה כבר נמוגה, כבר אין לה שום ערך להבטחה הזאת. כשהרי יעקב אבינו מפחד שמא יגרום החטא, אולי בין ההבטחה שהבטיח לשמרתיך לבין עכשיו שעשיו לוקח אותי, אולי בטווין בזמן הזה משהו עשיתי לא בסדר והפסדתי את המדרגה, ולכן בעירה יעקב. וזה מה שאני אומר, וזה חידוש, ואני חושב שהוא מתיישב טוב ומאוד מיישב את הדעת שמדובר דווקא עם עבר, דווקא עם עבר שנה. ככה נראה לי.
סגולה, מי שלא רוצה לראות קרי ביום הכיפורים, אז כבר הכניסו את זה לכל הסידורים, לקרוא את הארבע מזמורי תהילים הראשונים של תהילים, שיש שם קרי תיבות, כמובן שהמקור של זה רבנו ארי, פרי עץ חיים בשער יום הכיפורים פרק ב', ובחלק ו' במרכבות ארגמן, בחלק ז' במרכבות ארגמן, סימן למד ג' באבן העזר, כתבתי ייחודים כמו שאמרתי, אז יש שם ייחודים, ומי שיודע ויש לו יד ורגל יוכל לעשות את זה גם שמה, וקדוש ברוך הוא יעזרן לו על דבר כבוד שמו, שיכתוב ויכתום אותנו לחיים טובים ולשלום, לגזרות טובות, ישועות ונחמות. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לבחר חרבנה עם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.